באתי להכיר את הרצים במרתון תל אביב! כמה זמן אתה כבר רץ? 4:38. וכמה זמן כבר יש לך ראש צב? אה, חבר'ה, באתם לרוץ? בערך. נתראה עוד שבועיים במצעד הגאווה? רק אני בחימום עכשיו. רק אתה בחימום. נראה לי דבק לה על פחורש, היא ייתן לה אנרגיה. והבן שלך מה? לקח אסיד. אחי עוד קילומטר. יאללה, זה זמן לפרוש. בן 80, רץ מרתון. בן 30, נמנע ממדרגות. שאתה מתבלבל בין מרתון תל אביב לפורים בכיכר המדינה עוד שבועיים. שלום. האם מדובר ברץ מרתון או ברובן עטר מחושמל? מה קרה לו? אל תתבייש. חוף לו אצבע. מצד אחד מרתון תל אביב, מצד שני מרתון מקדונלדס. אתם רואים מישהו שבא לעודד, אני רואה דרוזי עם אסתמה. How old are you? 55. וואו! Probably you are still doing sex also. Of course. נו, מה היעד הבא? מרתון שעבר. חבר, הכל בסדר? לקרוא למדה? לקרוא לזקה? It's good, the marathon? Yes! How you? You just need to learn קרב מגע and you ג'קי צ'אן. רצת? או שאתה דפקט ככה? רץ מרתון? כן. וחברה שלך? רצתי, לקחת גלידה. אה, ידעו בה. How is the banana is good? Riesel. 2 months from now it's the pride. כמה רצת? 38, 39. וואו, וברוך השם אתה צריך. רשום הדרך ל-42, נו, בנחלי. אתה מצביע יאיר לפיד, היית בפנג'ויה, יש לך בלנסטון, yes. יש לך שורש, היית בדרום שורש. אמריקה, נכון? אתה כזה סחי. אתם רואים מישהו שמקבל מסאז', אני רואה, happy ending. מה, אז באת לרוץ או לגנוב לסחים את הארנק? היי, הבן זונה!